אנחנו ממשיכים לחפש אחרי הנמרים שלצערנו אנחנו לא רואים אותם. ראינו במקום אחד רק נבלה של מה שנשאר ממה שאכל לנו בבוקר. יש לנו קצת טיפות של גשם. יש פה כמה ג'יפים שלהם מאוד מאוד רוצים למצוא נמר. זה מזכיר לי את אזור הנגב, את נחל חלוקים. וזה מין סוג של סוואנה שמזכיר לי את הסוואנה בספארי של טנזניה. כן, יש לי הרבה זיכרונות.